ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. רוצים פה נגיד... רגע. רוצים להגיד אותיות נשמה, פרקי תהילים, ואחר כך נגיד קדיש, ואחר כך... אחר כך מישהו תגיד לרחמים. לפני זה אני הייתי רוצה להגיד רק... איציק, בקול רם. בקול רם, לא שומעים. תתארו שעל המסילה הזאת עברו כמעט 20-25 אלף יהודים מהמר המורש הנוכחי. כרגע מהמר המורש הגדול, 2/3 נמצא באוקראינה טרנס-קרפטית, סוב-קרפטית, מה שנקרא, ושליש נשאר פה ברומניה. המסילה התחיל בבורשה והמשיך לסאטו מארה, חצה גם את הגבול, ומכל המר המורש הישנה, זאת אומרת הנוכחית והטרנס-קרפטית, נלקחו לשואה בערך 65-70 אלף יהודים. וזו הייתה מסילה ברזל היחידה באזור, שלקחו היה גטו בבורשה, מויסי, וישב, וכל הגטאות האלה עברו מפה בלילה. מוכרחים לציין את זה, לקחו אותם בלילה מכיוון שלא רצו לראות את הרכבות מסע לבקר מלא עם אנשים עם דלתות סגורות, דלתות והחלונות היחידות שהיו שם היו סגורות עם לוחות ועם חוטים ומה שאתם רוצים, שאנשים לא יוכלו להסתכל החוצה ולא יוכלו להסתכל מבחוץ בפנים. אז אנחנו עושים פה מצווה מאוד גדולה. נר לרגלי דבריך. Am spus că calea aceasta ferată a transportat majoritatea evreilor din Maramureș. Din Maramureșul prezent, care este o treime din Marele Maramureș, 2/3 aflându-se în partea cealaltă, în Ucraina transcarpatică, și calea ferată a început la Borșa și din Maramureșul actual s-au luat în jur de 20.000 de evrei, din totalul Maramureș în jur de 70.000 de evrei. Noaptea, transporturile s-au făcut noaptea, ca să nu se vadă din gări ce se transportă. Vagoane erau vagoane de marfă pentru animale, ușile au fost bătute în cuie, cu scânduri, geamurile cu sârmă ghimpată, să nu se vadă dinăuntru în afară și din afară dinăuntru. Și peste tot în gări stătea jandarmeria maghiară, care avea această sarcină să asigure paza pentru transporturile înspre satul mare și din satul mare treceau mai departe în Slovacia și Cehia și Polonia. אפשר להגיד פרק תהילים? נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך, נעניתי עד מאוד אדוני, חייני כדבריך, נדבות פי רצנה אדוני ומשפטיך למדני, נפשי בכפי תמיד ותורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פח לי ומפיקודיך לא טעיתי, נחלתי עדותיך לעולם כי ששון ליבי המה, נתיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. כן. שרים רדפוני חינם דבריך פרחת ליבי, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב, שקר שנאתי ואת באה תורתך אהבתי, שבע ביום הללתיך על משפטי צדקך, שלום רב לאוהבי תורתך ואין למו מכשול, שיבעתי לישועתך אדוני מצוותיך עשיתי, שמרה נפשי עדותיך ואוהביהם מאוד, שמרתי פיקודיך ועדותיך כי כל דרכי נגדך.
מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, לאויביי תחכמני, מצוותיך כי לעולם עילי. מכל מלמדי השכלתי, כי עדותיך שיחה לי. מזקנים אתבונן, כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רע קליעיתי רגלי, למען אשמור דבריך. ממשפטיך לא סרתי, כי אתה הוריתני. מה נמלצו לחיקי אמרתך, מדבש לפי. בפיקודיך אתבונן, על כן שנאתי ולא רק שקר.